טוב. כן. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו כי הוציא ישראל ממצרים. מה היה פה? יתרו היה כהן של עבודה זרה, זכה שביתו נישאת האחת ציפורה נישאת למשה רבנו חותן משה, והשנייה למי נישאת? אלעזר בן אהרון הכהן. שניהם אב, אלעזר בן אהרון. לקח לו מבנות פוטיאל, לא לאישה. ותרד לו את פינחס. אז זה אלעזר הכהן לקח את הבת השנייה. ורש"י שאל, מה שמועה שמע הוא בא. קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. והאמת שזה טעון ביאור. מה זה שמועה שמע ובא? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. קריעת ים סוף, קראנו שבת שעברה, שם היו עמים ארגזון, חיל אחז, יושבי פלה שהתיענו פלסטינים, פחדו, מבלונים, פוסס עליהם. אז כל העולם שמע, אז גם יתרו שמע, לא מובן, בסדר. אבל מלחמת עמלק מה? מה הקשר של מלחמת עמלק שהוא שמע אותה? מפרשים תמהים. בשלמה, קריעת ים סוף, מובן, כתוב בתורה, שם הוא אומר גזון, אבל מה עם מלחמת עמלק? מה זה שמע את מלחמת עמלק? ומה הקשר של יתרו עם עמלק? לא היה לו קשר איתם. אלא אם נלך אחורה להיסטוריה, כתוב פסוק, ותמנע הייתה פילגש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק. מה היה הסיפור שם? הגמרא אומרת, אפילו האדם לא יודע התורה, וחזר כל היום רק על שלוש מילים בתורה. והיה אומר, ואחות לא טען תמנע, ואחות לא טען תמנע, כל היום, זה מה שהוא יודע. עכשיו לא כי לא עשה כגופי תורה, כי זה מה שהוא יודע. מה העניין של תמנע, אחות לא טען, אלא תמנע הייתה בת מלכים. כך הגמרא אומרת, הייתה חשובה מאוד. והיא החליטה להידבק בזרע של אברהם אבינו. אמרה, נזכה, נביא ילדים, שיהיו מהצאצאים של אברהם אבינו. הלכה אצל אברהם, דחה אותה. הלכה, כי אברהם לא ילך עם, לא ייקח לו קלות כאלה. הלכה ליצחק אבינו, גם הוא דחה אותה. באה בסוף ליעקב, דחה אותה. ואתה כך, הלכה אצל עשיו. אמרה, זה רשע מרושע, אדמוני. משוגע, סבא של אובמה, לא רצה לקחת אותו. אז מה? אמרה, הנה, יש לה את אליפז. אליפז היה צדיק בהתחלה, היה תלמידו של יעקב אבינו, למד אצלו תורה. והוא אליפז היה נביא מנביאי אומות העולם. הרמב״ם מונה אותו בין נביאי אומות העולם. חסיד היה, ואתה רואה שהיה משלושת ראי איוב. מה כתוב שם? איש היה בארץ עוץ איוב שמו, והיה איש ההותם וישב כאלוהים ושר מרע. ולמור שלושת ראי איוב, מי אלה היו? בדעת השוחי,
צופר הנעמתי, ואליפז התימני. זה לא תימני, אני חושב שהוא היה מתימן, לא היה תימני. תימנים לא, אין להם אליפז. אז הוא בא, אליפז התימני, בא משם, והוא היה נביא. אתה רואה שהנבואות שלו כתובות בתנ"ך. ויען אליפז התימני ויאמר, איזה מילים ואיזה דרשות יש על דבריו, אז היה איש גדול. אז היא הלכה אצל אליפז, אמרה זה צדיק, תעסק איתו, אם אברהם יצחק יעקב לא הלך, אז עם אליפז. והסכימה להיות, אמר לה יש לי אישה, אמר לה בסדר, אמרה לו אני, היא תהיה פילגש. פילגש פירושו, כך כותב הרעבד, פלג אישה. זאת אומרת, היא מסכנה, יש לה חצי, רק חובות ואין לה זכויות. פלג, חצי. הסכימה להיות, ובלבד שתביא ילדים מזרע אברהם אבינו. זה הייתה כזו חשובה. ועכשיו, אבל איזה בן יצא לה? רמד לרמד. משהו שעד היום אנחנו מחכים למחוק אותו. ויצא מנה הזה, מחשמו, שם מהחיזבאללה, שם ישעים ברכב. וכן זה הדרך, כל מי, אין לך מלחמה שנוצח בה, שאין בה מזרעו של עמלק. איך אומרת הגמרא? אז היא הלכה ועשתה את זה, והביאה את הסכמתין, את הגולם החמור הזה, ששמו עמלק. אומר, אז אם ככה, אז שמע יתרו שאת מלחמת עמלק, שמה, למה עמלק יכל להילחם עם ישראל? ומתי הוא נלחם? מיד תרי היה המעשה. תאר לך, שמע מי בגרסו מחיל עזוש ופילשת, אז נבנו נופי אדום אלה מואב יחוזי מורד, נמאו בכל אשרי חנן, תיפול עליהם אמת ופחה. וכל זה, והנה בא עמלק, אמרה, זה טוב להידבק בזרעו של אברהם אבינו. אמר, אם תמנע כך קבלה שכר, אז אני, שהוא היה כהן מדיין, חותן משה, בטח שאני אבוא וכדאי להתגייר. אז מהר רץ, עכשיו מובן למה יתרו דווקא, הוא שמע את מה שהיה בקריאת ים סוף, ושמע את מלחמת עמלק והתבונן מה היה שם, ולכן בא יתרו כעת ולקח איתו את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו יש שאלה, מה זה אחר שילוחיה? הוא, אגב, רבנו חיים פלאצ'י, אתמול היה הפטירה שלו, כותב, אחר שילוחיה, הוא כותב, וישמע ראשי תיבות, וקריאת ים סוף שמע, מלחמת עמלק, וישמע. אחר כך, עשה, אומר, עין זה עמלק, עמאמנו, ושין, מה זה שין? נו, מה זה שין? שתייה, הוא שמע שיש להם מים בעירה של מרים ונשאר ה, זה המן, לא המן, המן, מן בדגש, זה הבדל, לא ידגיש שלא, הרמב״ם כמה כותב שיזהר הקורא בתורה לא יניח הנד, לא יניד הנח, שווה נח, שווה נח, דגש, רפה וכן על זה הדרך, צריך להיזהר מאוד. זה אומר, זה את כל אשר עשה. מה זה אחר שילוחיה? משה רבנו עליו השלום ידע בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה שהוא צריך כעת ללכת לבית פרעה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא יגלה אליו מדי פעם בפעם. זה לא ראוי שהוא יחיה עם אישה. הגמרא לא אומרת אחרי זה שבמעמד הר סיני הוא אמר לו, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, שלושת ימים אל תיגשו אל אישה. אמר לו, מה ישראל שרק פעם אחת
ניגשים לשמוע את הקדוש ברוך הוא כך, אני שכל רגע ורגע יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יקרא לי וידבר איתי, איך אני אעשה כך, אז פירש מאשתו. פירש מאשתו. עכשיו הוא שלח אותה ל-12 חודשים. ולא סתם שלח אותה שישאר עגונה, תראה כמה היה חסיד וצדיק, נתן לה גט כריתות, כך אומר המדרש. לקח עדים, שני עדים, כתב לה גט על פי ההלכה, ושלח אותה. אבל זאת, הצדקת הזאת היא פורה, עליה השלום זכותה תגן עלינו. אתה יודע איפה היא קבורה? בטבריה. שעלה טבריה, תיסע עד הסוף, רחוב השומר, את מכיר רחוב השומר? תשאל איפה היה זה זל, רון קובי. תשאל איפה היה המשרד שלו, העירייה. תיסע, תיקח את הכביש רק ישר, אימשי עדל, אומרים ביידיש. עדל, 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 עד הסוף. תגיע לאיזה בקעה כזאת, בצד שמאל קברי האימהות. שם קבורים בלהה וזלפה, יוכבת וציפורה. סליחה שיוכבת וציפורה הם נולדו אחר כך. בלהה, זלפה, יוכבת, ציפורה, ושאומרים גם לי שבע, אשת אהרון. אז יוכבת עם שתי הקלות שלה, קבורות שם. היום בנו שם איזה מבנה גדול, מקום לתפארת. זה היה מקום מוזנח פעם. פרסמנו אותו, וברוך השם, שהיום שם, וזה מקום נפלא מאוד. למה הגמרא אומרת, ירמיה, היה אז מלך, שכחתי איך קראו לו, שהיה נבואה לא טובה, מצב לא טוב של עם ישראל, והוא שלח את השליחים שלו אצל חולדה הנביאה. אמר למה? יש את ירמיה? אמר לו, נשים רחמניות הן. אז אם היא תראה שיש איזה נבואה לא טובה, היא לא תגיד את זה. יתבקש רחמים עד שהקדוש ברוך הוא יגיד דברי נחמה. אז תראה מה זה שיש אישה צדקת, עניין גדול להתפלל שם. לא שאנחנו אומרים ללכת כל הזמן כברי, כברות, כברות, כברות. צריך אדם ללמוד תורה. אבל אם כבר הוא מחפש מקום, או אם כבר נקלעת לטבריה, ואפילו בכביש המוביל, תלך לשם. לא תפסיד. ואז שמה זה, שמה היא קבורה, ציפורה עליה השלום. דינה לא רחוק משם. אתה יודע איפה דינה? אם כבר אנחנו בנושא, הרמב"ן נחמני כותב פרשת וישלח, ודע שיש דבר אחד שלא ידעתי אותו, אבל כשבאתי לארץ ישראל נתגלה לי שדינה קבורה בכפר ארבל. איפה זה? כשאתה מגיע מחיפה, כביש חיפה, טבריה, זה אותו כביש שאמרתי לך. אתה נוסע לטבריה, לפני טבריה, אל תיכנס לטבריה, קח שמאלה, כפר חיטין, ושם יש כפר ארבל גם. כפר חיטין, תמשיך, אל תיכנס לכפר חיטין, תיכנס ישר לארבל. תיכנס לארבל, תלך איפה העתיקות? זה לאורך כואבים, עתיקות, עתיקות. לך לעתיקות, לך לעתיקות. לך לשם, יש שם שרידי בית הכנסת הישן בארבל, שם קבור ניתאי הארבלי, עליו השלום. ניתאי הארבלי היה מהראשונים של חכמי התנאים. ושם קבורים ראובן, שמעון ולוי, ודינה בת יעקב, כך כותב הרמב"ן, קבורה שם. אז כדאי ללכת לשם, להתפלל, בקש רחמים, בסדר? מתי אתה עושה את זה שבוע הבא? אז זה דינה קבורה שם. עכשיו הם קבורים, כמו שאמרתי לך, אמהות. אז זהו, עליה שלום, ציפורה, המתינה לו 12 חודשים. והיא שומעת כל הזמן את המכות שפרעה מקבל שם. היה לה ווסטאף, הודיעו לה, כל פעם הייתה רואה איזה סרטונים, משהו, פלאי פלאות. דם, צפרדע, הרבה בשמיים עשו לה סרטונים וראתה הכל. והיא הייתה בצער, למה לא זכתה להיות בקריאת ים סוף. אומר רבנו הארי, הקדוש ברוך הוא פרע לה.
שנאמר קראנו שבת שעברה, בתשר דבורה וברק ונביא נועם, ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם, ברכו אדוני. מה זה בפרוע פרעות? לא שלחו פרע לה את הפרעון. איזה פרעון? שהיא המוהלת הראשונה בעולם הייתה ציפורה. שהוא לקחה, תיקח ציפורה צור, לקחה אבן חדה, ותכרות את עולת בנה, ותגע לרגליו, ותאמר כי חתן דמים אתה לי. כותב רבי אברהם בן עזרא, כך דרך אנשים לקרוא לתינוק שנימול חתן. שומע? אז זה לא סתם קוראים לו חתן. קוראים לו חתן כי חתן דמים אתה לי. אז היא מלה אותו והצילה את משה רבנו, כי רצה וגשר מלאך השם ויבקש המיתו, והיא הצילה את משה רבנו. ואחר כך אז היא הייתה בצער, אמרה לקדוש ברוך הוא, חמותי יוכבת, גיסתי מרים, גיסתי אלישבע, כולם אמרו שירה, ותיקח ותצאנה כל הנשים אחריה, ואני לא זכיתי, ואני מה עשיתי בשביל משה הכל? אבל אל תדאגי, הביא את הנשמה שלה בדבורה הנביאה, שמה היא ראתה את כל הנס הגדול על ידה נעשה, ואז עמדה ואמרה שירה. לכן אנחנו אומרים כל שבת פרשת שירה, שבת בשלח, ותשר דבורה, בפרוע פרעות בישראל. אז אתה רואה? אז ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה. כל אחד מקבל את הפרעון שלו במקום צ'ק, עם חתימה של השם יתברך. מה אתה רוצה יותר מזה? אמרנו. אז זה אחר שילוחיה, הוא שלח אותה משה רבנו עליו השלום, לא רצה להשאיר אותה עגונה, והיא נשארה. עכשיו שחזרה, תראה מה היה, זה היה למחרת יום הכיפורים. חזרה בחזרה, ועשה לה נישואין חדשים. אז היה חתן. לכן מה כתוב שם? מה, משה רבנו אין לו מה לעשות, רק לעשות סעודות, סעודה מסעודה. למה קוראים לה מסעודה? למה שהיא עושה סעודות? ומי אוכל? מסעוד אוכל כל היום. אז כתוב פה, ויבוא יתרו חותן משה, ובנה ואשתו אל משה, למדבר. ויאמר, אני חותנך יתרו ואליך ואשתך ושני בני האמה. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו. ספר משה לחותנו. ויחד יתרו, אחרי זה, מה כתוב אחר כך? ויקח יתרו, חותן משה ולאו זבחים לאלוהים, ויבוא אהרון לכל זקני ישראל, לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. פעם היחידה שכתוב שמשה רבנו יושב לעשות סעודה, זה פה. מה קרה שמשה רבנו פתאום אוכל? אלא נהיה חתן. אז מחזיר גרושתו, יש לו יום אחד. אז עשה איתה שמחה יום אחד, והיא ממחורת, וישב משה לשפוט את העם. הייתה כמה צדיק, משה רבנו אוהב את ישראל, אז אכן היא חזרה אליו, התחתן איתה בחזרה, ואז אלה עולה וזבחים אלוהים ושמחה גדולה. עכשיו את שני בניה, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכיה, ושם האחד אליעזר, עכשיו לא מובן, הוא אומר, שם האחד גרשום. ושמע גרשום הוא הגדול, אך אומר, ושם האחד אליעזר, אז זה גם, אז זה הגדול, מי הגדול, אליעזר או גרשום? אלא גרשום הוא היה הגדול. וגרשום, למה? כי גר הייתי בארץ נוכיה. היה רוצה כמו משה רבנו להגיד לישראל, תדעו, זה זמני, הגלות הזאת זמנית, גם עכשיו אנחנו בגלות, זה זמני. מדברים איתך רביעית, חמישית, עוד פעם יהיה זה בחירות. אנחנו כל יום מאמינים, הנה, הנה המשיח בא. לא מפחד, לא חוששים מאף אחד. שיצעק, ההוא ליברמן, לפיד כבר לא שומעים ממנו, אתה שמעת ממנו? הוא חי? כן, בחייהם כראויים. אז בקיצור, אל תדאג. יש לנו הקדוש ברוך הוא, הוא
יושיע אותנו. אל תדאג. אז אומר משה רבנו, היום כל הזמן אומר להם, תיזהרו, אנחנו גר הייתי בארץ צוקיה, אל תחשבו פרעה פה, ואז איזה פרעה היה, וואו, וואו, מי יכול לצאת מפה? היה כשפים, עבודה זרה, כל הדברים הכי נוראים היה שם. עד היום הקדוש הוא מזכיר לנו, חייבים כל יום לזכור, באחד ביום, אחד בלילה, יציאת מצרים. מזכירים יציאת מצרים בלילות, נכון? אז זה גרשום. עכשיו, מה עם אל העזר? מאיפה בא? כן, כבודו. תראה, עצרתי את הרכבת לכבודך. נו. למה? כי הם לא היו כהנים. אז מה? התורה לא עושה פרוטקציה. והגמרא אמרה, למה התלמידי החכמים, אין ביניהם תלמידי החכמים, שלא יגידו, העולם, התורה ירושה. אז כל אחד יגיד, אני נגר, הוא יגיד, אני נפח, הבן שלי יהיה נפח בנפח. הוא נגר ונגר. לא. גם נפח, גם נגר, גם איש הייטק, אפילו גר. יבוא הבן שלו, ילמד תורה, יהיה גדול בתורה. זה הסיבה. אז עכשיו, זה היה גרשום. שם האחד אליעזר, מה זה האחד אליעזר? אלא פירוש מיוחד. מה זה אליעזר? בן הארי מפרש את זה, אומר שאליעזר זה היה נשמת רבי אליעזר הגדול. מה נכנס פה רבי אליעזר? אלא משה רבנו כשעל על המרום, אז הוא היה רואה את כל הנשמות שעתידים לבוא. וככה זוהר אומר, דע, כל תלמיד חכם, כל תלמיד חכם שלומד תורה לשם שמיים, תבוא נשמת משה ותעזור לו להבין את התורה. תראה כמה מעלת התורה היא חשובה. כל תלמיד חכם שלומד תורה לשם שמיים, יבוא נשמת משה באמצע שהוא לומד ותעזור לו להבין את הסוגיה. אז משה רבנו עלה למרום, ראה את כל הצדיקים. אחרי 18 שורות היה יושב שם אחד ודורש. שדורש. אומר, עגלה בת שנה, פרה בת שנתיים. כל מקום שכתוב בתורה פרה זה כבר שנתיים. אבל עגלה זה עד שנה תיקרא עגלה. אמרו לו, אז היה משה רבנו מצטער, מאיפה זה יודע? מי זה בכלל? מאיפה הוא יודע את ההלכות האלה? אני עוד לא יודע. היה לו צער קצת, עגמת נפש. השמע שהם אומרים לו, רבי, זו מניין לך. אמר להם, הלכה למשה מסיני. אמר, תראה, אני עתיד ללמוד את זה, הוא כבר למד מה שאני עוד לא למדתי. אז הוא עתיד לדעת, אמר ריבונו של העולם, יהי רצון שיהיה זה יוצא מחלציי, יהיה מהנכדים, מהצאצאים שלי. אמר לו, כן, יהיה מחלציך. אבל המדרש אומר שהוא היה כהן, אז הוא בא מארון הכהן, אבל מצד האמא הוא היה מזרע משה רבנו. אז משה רבנו, את הבן השני, קרא אליעזר על שמו. ולכן, אומר רבנו הארי, לכן אמר, כי ראה השם בעוני ויצילני מחרב פרעה. מה זה כי ראה? אומר, ראה ראשי תיבות רבי אליעזר הגדול. זה אותה נשמה, לכן קרא לו בשם האחד אליעזר. תראה מה זה, פלא פלאי. ואחר כך, וישאלו איש לרעהו לשלום. מי זה מי שאל את מי? האם משה שאל את יתרו, או יתרו שאל את משה? כי צד אחד אפשר לומר משה, כי זה הוא נקרא, כי זה האיש משה. צד שני כתוב, ויואל משה לשבת את האיש. וזה יתרו גם נקרא האיש. אז אני לא יודע מי שאל את מי. אז רבי שלמה קלוגר עליו השלום, חריף היה, אומר, משה מפורסם כבר, כל העולם כבר שמע עליו, כל העולם יודעים שיש משה בן עמרם, עושה ניסים, עושה נפלאות, אז לא צריך לשאול עליו שאלות, יודעים, כולם רואים אותו.
אז יתרו לא שייך שישאל אותו לשלומו, לא שהוא אומר לו שלום, אומר לו מה שלומך, איך הבריאות, איך העניינים, מסדר היום, זה נקרא, שואל אותו לשלום. אבל משה לא ראה את יתרו, יתרו לא היה מפורסם, אז הוא שואל אותו. זאת ועוד, אומר, כיוון שמשה רבנו היה ענוותן גדול, כתוב עליו, והאיש משה, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, משום דרך ארץ, הוא שאל את יתרו לשלומו, וישאלו איש את רעהו לשלום. זה אותו עניין. והנה, אחרי זה, באים ממחרת, תראה כמה משה רבנו צדיק. היה יום חתונה, ליל החתונה נגמר, מחרת בבוקר יושב משה לשפוט את העם. והוא יושב לבדו. כל העם ניצב, בא אליו יתרו, אומר לו, מדוע אתה ניצב לבדיך? וכל העם צב עליך מבוקר עד ערב, נבול תיבול, גם אתה, גם העם אשר איתך וכו'. משה אומר לנו בהתחלה, אמר, הוא רוצה לקחת על עצמו את העול הזה של לעזור לעם ישראל, כי יש בזה עניין גדול, וגם היה לו עוד סיבה. איך הוא אומר לו? מה הוא עונה לו? כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו. מה זה כי יהיה להם דבר בא אליי? הפרשים הראשונים כתבו, משה רבנו איש חכם היה, יודע איך להוכיח. תראה בסוף ימיו, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מה פירוש? הוא לפני פטירתו התחיל להוכיח אותם, אבל לא הוכיח אותם הכל ברמז. אמר להם, תראו איזה ניסים, איזה חסדים עשה לנו השם במדבר, בערבה, מול סוף. הוא מוכיח אותם, דיברתם ואמרו על ים בים סוף, בין פרן ובין תופל, זה המן, התפלתם על המן, ולבן וחצרות ודי זהב, עגל עשיתם זהב. לא אומר להם עגל, אומר להם ודי זהב. והם הבינו לבד. אז הכל היה עושה מעדינות כדי לא לפגוע בהם. עכשיו הוא, משה רבנו עליו השלום, היה רואה איזה מעשה לא טוב, מישהו עשה מעשה לא טוב, לא היה מעיר לו מיד. מה היה עושה? שותק, שהיה איש ההוא בא בשביל לשאול שאלה בהלכה, למשל בשר בחלב, או איזו שאלה, למשל, של הלוואה עם מישהו, האם הוא צריך לשלם או לא לשלם, עונה לו, שפטתי בין איש ובין רעהו, מיד והודעתי להם את חוקי האלוהים ואת תורתם. היה אומר לו, תדע, בשבת אסור לעשות כך וכך. תדע, והוא לא אומר לו, ראיתי אותך עשית. הוא מבין לבד. אז ככה היה משה רבנו עושה הכל מחוכמה. ואמרו, מי כתב את זה? היה רשב"א עליו השלום. רשב"א היה גדול בדורו. בנו שלמה בן אדרת, זכותו תגן עלינו. הוא היה לפני תחילת האלף. תחילת האלף, כבר 750 שנה יותר, היה בברצלונה. והוא בזמנו, הגרמנים הארורים ממח שמם וזכר זכר זכרם. הם הרגו בישראל הרבה, הרגו את המורדכי והגאות מימוניות, הם היו שני בני דודות, שניהם היו צעירים, האחד בן 44, השני בן 34, והיו נשואים שתי אחיות, ושרפו אותם חיים, השם יקום דמם, הרגו אותם, תאר לך, והם היו תלמידיו של מהר"ם מרוטנבורג. מורדכי ענק שבענק, כתב על כל הש"ס, סימנים סימנים, הלכות הלכות, כל הפוסקים מעתיקים אותו משהו, גאון אדיר. ואותו הדבר, הגאות מימוניות על הרמב״ם. והיו לו הרבה תלמידים, רבי הראש זה גדול תלמידיו, והיו לו התשבץ ועוד רבים. והם שמו אותו בכלא, מה שמם וזכרם, וגם לא נתנו אותו לקבורה. עוד 7 שנים אחר פטירתו עדיין היה בכלא. אחרי 7 שנים פדה אותו
תלמידו רבי אלכסנדר זיסקינד, והביא אותו לקבורה. אז בזמנו, הראש, הוא למה הם רצו את הראש, הוא היה גדול חכמי ישראל, ראש התלמידים של המהר"ם מרוטנבורג, הוא הלך, עשה מגבית לאסוף כסף, לפדות מהשבי את מהר"ם מרוטנבורג. הם דרשו עליו 20,000 זהובים. הוא היה לו בערך איזה 10,000, מאיפה היה לו, בכלל לא היה לו כסף, אלא חמיב בדיוק נפטר, והשאיר לו את כל רכושו ירושה להראש בלבד. אז הוא לקח את כל הירושה, והלך תחילה אסוף מעיר לעיר כסף, בשביל לפדות את מהר"ם מרוטנבורג. מהר"ם מרוטנבורג שמע, הוציא פסק מבית הכלא, שלא יפדו אותו. וכתוב במשנה, אין פודין שבויים יותר מכדי דמיהם. למה? הגויים כל פעם ילמדו, יחטפו יהודים ויציגו תנאים. אין, אנחנו לא בני ערובה שלהם. בסוף התקלקל, העניין התקלקל, והראש היה חייב לברוח. ברח הראש עם 4 ילדיו, ילדים קטנים היו, והגדול שבהם הוא רבנו יעקב בעל הטורים. ברחו, ולאן ברחו? הגיעו לספרד, לברצלונה. והיה שם הרשב"א, קיבל אותו בכבוד גדול את הראש. מעשה ידוע, הוא ישב שם בישיבה בהתחלה, והעלים את עצמו, ישב שם בפינה, והנה הגיעה שאלה. כל שאלה שהייתה, הרשב"א היה שואל את התלמידים כדי לחדד אותם. והנה הגיע איזה ילד אחד עם איזה גדי, שאימא שלו שחטה, אימא שלו, אבא שלו, לא ימי, שחטו. והיה שאלה בגדי הזה, הביא אותו לבית המדרש לשאול את הרשב"א מה דינו. אז הוא שאל את התלמיד הזה, כדי שהם ילמדו, יהיה לימוד מעשי. זה נקרא גדול שימושה, לא שימושה שעושה לו כוס תה ומלביש לו את המעיל. זה שימושה, רואה איך הרב פוסק. אז הוא בחן אותם כולם, והנה הגיע אצל הראש. אז הראש אומר לו, כך כתוב, כך כתבו הגאונים, כך מובא בתלמוד, כך זה הביא לו כל מיני ראיות. ואמר לו, טוב, אז עכשיו מה אני אעשה? אומר לו, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה. אני גר, אני באתי אדם זר, באתי נתין זר, אני מארץ אחרת. שמי אשר, ואני יושב בשעריך, תתננה ואכלה. כי האימא אמרה שהיא מוותרת על זה. למה? הגמרא אומרת, לא טוב לאכול בהמה שהורה בחכם. זה ככה אמר יחזקאל. גם טרפה לא אכלתי וכולי. ודאי לא אכל טרפה, אלא למשל היה לו חשש, אז שלח לרב לשאול, הרב פסק שמותר, אז החמיר על עצמו לא אכל. אז לכן הראש לקח את זה, אז אמר לו, אתה הראש, קם ממקומו, כיבד אותו כבוד גדול, ומינה אותו רב שם באחת הערים, יד ברצלונה, והראש ישב שם עד סוף ימיו. ובנו, הוא בעל הטורים, הוא היה רבו של רבי דוד אבו דרם. אבו דרם, כל המנהגים של הספרדים, אתה תראה, הביא אותם אבו דרם. מי מביא אותו? מרן בלי סוף. מרן מעריץ אותו הערצה עצומה. והוא היה תלמיד של רבי יעקב בעל הטורים, אשכנזי. אז היה, תראה לך עוד אז, היה קשר בין הרבנים האשכנזים לספרדים. אז בקיצור הרשב"א, היה איתו מעשה כזה. היה איתו פעם אחת, היה שמע על אחד התלמידים שעשה איזה דבר, והוא אמר כנראה שהוא לא יודע את ההלכה. מה עשה? באמצע השיעור שהיו לומדים כולם, דרש על אותה הלכה, ואמר אסור לעשות כך ואסור ותדעו כך וכך הלכה, והביא להם ראיות וראיות וראיות והאריך. התלמידים תמהו מה היו ביניהם רבי יהושע בן שועב, היה שם רבי יעקב סקלי, הוא כתב ספר תורת המנחה בשם הרשב"א, היה הרשב"א היה מפורסם בכל העולם כולו. אז אחר כך אמר להם, לא, מישהו עשה את הדבר הזה, ואני לא רציתי להוכיח אותו אישית, שלא יתבייש ממני, מחר יפחד לבוא אליי, יפחד לדבר איתי, עשיתי את זה ככה בעדינות, כדי שהוא ישמע. זה אומר, כי אין להם דבר בא אליי, והוריתי להם את דברי האלוהים, את חוקותיו.
עכשיו, למה אמר לו, נבול תיבול, גם אתה, גם העם אשר עמך? מה זה, למה כפל, נבול תיבול? נבול, זאת אומרת, זה עץ נובל, אדם שמתעייף, אז הוא כבר כמו עץ נובל. אז מובן, נבול, אתה תתעייף. אם אתה כל היום יושב, מהבוקר עד הערב. אבל מה זה תיבול? אלא אחד, יתרו אומר לו, אחד, אתה עצמך תתעייף. שתיים, האנשים התעייפו. למה האנשים התעייפו? כי אתה, ברגע שבאים אליך 600 אלף איש, כל יום, כל יום היו באים, שואל אותו שאלות. אז הוא עונה, מוכרח לענות קצר, למה היום קצר והמלך המרובה. אז הוא לא אומר להם את כל הדין ואת כל ההלכה ואת כל, ואת כל הרקע. אומר להם ישר, זה מותר, זה אסור, מקרה כזה כך. עכשיו, בן אדם הולך הביתה, ואם הפרט הוא שונה, מתבייש לחזור עוד פעם להטריד את משה רבנו. אז הוא מתעייף. אבל הוא לא ידע את כל הדין, והוא שאל אותו רק את ה... אמר לו כן ולא. כמו שלהבדיל יש שאלה בהלכה, אם היה בבית המרחץ החכם, ובאמצע שהוא בבית המרחץ בא אליו מישהו, שאל אותו דבר זה מותר או אסור, מותר לענות או אסור לענות, הרי דברי תורה הוא כעת מגולה. אז כתוב בהלכה, מותר לך להגיד כן או לא, מותר או אסור, אבל נימוקים וסברות זה אסור, זה בחוץ. אחרי שהתלבש, בחוץ. אז אם כן, משה רבנו היה אומר להם בכן ולא, וכדומה, אז הם לא יכולים לדעת את הכל. אז אומר לו, זה לא ככה, תמנה שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, ואז וישפטו את העם בכל העת. מה אומר להם אחר כך? והודעתה להם את חוקי האלוהים ואת תורותיו ואת המעשה אשר יעשון. שואלת הגמרא, מה זה ואת המעשה? אמרת כבר, ואתה להם את חוקי האלוהים ואת תורותיו. מה זה את המעשה אשר יעשון? אלא, לימד אותו פה שצריך להגיד את ההלכה ולהגיד, יש מידת חסידות לעשות כך וכך. מה זה מידת חסידות? לפנים משורת הדין. והגמרא אמרה, לא חרבה ירושלים, אלא שדנו בה דיני ממונות. אומרת הגמרא, בטח דין איזה, אז איזה דין? דין של גויים, אנחנו נדון לפי מה בית המשפט העליון הזה בר מינן, לפי החוקים שלהם, לפי מה החוק העותומני, לפי איזה נלך, בטח לפי התורה. אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה. היו באים שניים מתווכחים בדין, והיו רוצה דווקא לפי ההלכה, על הפרוטה האחרונה. בגלל זה חרבה ירושלים, צריך לוותר. לכן הגמרא אומרת, איוב, למה היה לו ברכה? היה מי שהיה מקבל ממנו אפילו עודף. שקל, השקל הזה היית שם אותו בכיס, היה נהיה לך, וואו וואו, לא נגמר הכסף אף פעם. מה קרה? איוב היה תמיד מעגל לטובת השני. אם היה קונה איזה משהו, והוא אומר לו, כמה זה עולה? הוא אומר לו, 9.90. כמו שעושים היום מבצעים, מבצע, 9.90. הוא נותן לו 10, יאללה. אפילו היה יוצא 9, היה אומר, תיקח 10. ואילו הפוך, כשהיה צריך למכור למישהו איזה חפץ, והחפץ נאמר עולה 8, 6, נגיד 6, והוא יש לו רק 5, 5.25, אומר לו יאללה, סע לשלום, תן 5.25, נלך. היה תמיד מוותר משלו לטובת השני. ולכן איוב היה לו ברכה, כשהיה לוקח ממנו איזה מטבע, היה מתברך אצלו. אז זה לפנים משורת הדין, זה נקרא לפנים משורת הדין. כבר מביאה מעשה, לפנים משורת הדין, המעשה בבקמה, דף צד יטט, זה אחד לפני 100. היה מעשה שמה, רבי חייה. רבי חייה, יום אחד, יושב את המדרש. אז כן, הוא פוסק הלכות. הגעה איזו אישה אחת, אלמנה, לא יודע מה הייתה, הביאה לו איזה מטבע של כסף. שאלה אותו הרב, זה מטבע בסדר, זה עובר לסוחר, למה היה שחוק המטבע, אז המטבעות
היה שווי של הכסף, שווי של הזהב. עכשיו המטבע היה כבר אכול קצת, היה בו איזה שריטות, חסר בו משהו. שואלת אותו, אמר לה כן, זה בסדר. הסתכל על המטבע, אמר לה מטבע מצוין, לקחה אותו. הלכה למחרת לקנות בשוק, תמימה. היא שאלה את הרב, הרב אמר בסדר, אז הכל בסדר. בא זה שמחר את הסחורה, אמר לה לא, זה המטבע לא טוב, אני לא רוצה, תחליף לי אותו. תביא אחר, והיא אין אחר. חזרה את רבי חייא. אמר רבי חייא, אני הבאתי לך את המטבע אתמול, ואתה אמרת לי בסדר. הנה היום הלכתי לרמי לוי, הוא לא רצה לקחת. מה אני עושה? קרא לרב בן אחותו, אמר לו, תיקח את המטבע, שים אותו אצלך, והוא הוציא מטבע אחר מכיסו חדש, ככה לנג יצא עכשיו מבנק ישראל, נתן לה, אמר לה, קחי, הנה אני לקחתי את זה, אמר לו, ותרשום עליו, דן, עסק ביש. משם יצא המשפט עסק הביש. מכיר את עסק הביש? בהזדמנות נדבר איתך. בסדר. אז זה עסק ביש. אז דן עסק ביש. ובכן אומר, זה לפנים משורת הדין. הוא לא היה חייב לעשות. לפי ההלכה זה מועיל, רק הוא לא קיבל, הוא שותה, מה נעשה לו? עכשיו משה עלה אל האלוהים, הגיע הזמן סוף סוף שהוא עולה למעלה. ואז התחילה מלחמה. איזה מלחמה עם המלאכים, נכון? ככה אנחנו אומרים, פרשז עליו עננו, מלמד שפרס שדי מזיב הודו על משה רבנו. כיסה אותו בתלית שלו, כביכול הקדוש ברוך הוא, והמלאכה, באו כל המלאכים שם. גם מתואר שם המדרש מעריך מאוד מה היה במלאך הראשון, התחיל רצה לשרוף את משה, הזכיר משה רבנו שם, עלה לרקיע השני. גם שם בא עוד מלאך אחד, רוצה להרוג אותו, הזכיר שם, עלה לשלישי. בא שם איזה מלאך, היה יורה אש, ואיתו עשרות אלפים. צעק משה לקדוש ברוך הוא, מיד הקדוש ברוך הוא העלה אותו, פרשז עליו עננו והציל אותו. הציל אותו מהם, והנה באו כל המלאכים הפגנה. באו, אמרו, מה ילוד אישה בינינו? מה העניין ילוד אישה? בסדר, תגיד בשר ודם, תגיד אדם גשמי, זה שאלה אחת. שאלה שנייה, תגיד לי, מה חשבו המלאכים? התורה היא שלהם, של אבא שלהם. יש להם אבא בכלל? אין להם אבא. מה אם יש להם שם גזל, גניבה, יש להם שם שבת, עובדים, לא עובדים. מה שייך? מה הם רוצים בכלל? איפה קשר יש לתורה? בשר וחלב, איסור והיתר, הלכות תערובות, מה? טומאה וטהרה, חיה וזכאי, כל התורה כולה ים, וכולה, לא שייך למלאכים. מה בכלל הטענה פה? אלא יש בו כמה ביאורים. כל המפרשים התעסקו בזה. אז קודם כל, למה הם עשו רעש? אז המגיד מדובנה, כדרכו, עם איזה סיפור מייפה את העניין. אבל זה עדיין קשה. ומה הוא סיפר, המגיד מדובנה, אומר היה מעשה, פעם היה חכם אחד גדול בפולניה. היה חכם אחד גדול בפולניה, גאון אדיר, פורסם, היה רב של העיירה, מצעיר אותו. ואיזה 20-30 שנה היה בעיירה, אבל אחרי זה היה איזה עיר אחת גדולה שם בפולניה, שהתפנה המקום של הרב. והם אמרו, ניקח אותו, זה גאון גדול, מפורסם, יש לו פסקים מבהילים, כל רז להניס זה, ניקח אותו. אז הלכו לקחת אותו, דיברו עם אנשי העיירה, העיירה אמרו בסדר, מסכימים. אנחנו ניתן אותו, אבל נעשה מסיבת פרידה. עשו יום שמחה גדולה, מסיבת פרידה. באו מסיבת פרידה, גמרו את המסיבה, אלה חיכו, עשו משלחת, תררם עם תזמורות, יחי אדוני, מורייני ורובייני, וברוך הבא, ואני יודע מה.
אלה יצאו אנשי העיירה כולם, אחד הביא קרדום, אחד הביא גרזן, אחד הביא פטיש, אחד הביא פלייר, השני הביא מבריגים, עם מה לא באו, עם סכינים. לכו מפה, מה אתם רוצים לקחת לנו את הרב שלנו? אנחנו אוהבים אותו, אנחנו לא יכולים להיפרד ממנו, תלכו מכאן, מי בקש? מה קרה לכם? אנחנו סיכמנו. מה סיכמנו? צעקו עליהם, גרשו אותם בבושת פנים. טוב. עבר שבוע, עברו שבועיים, נרגעו הרוחות, באו עוד פעם, נו מה קורה? אנחנו התכוננו, הכנו סעודה, הכנו הכל, אנחנו רוצים לקבל פני הרב. אמרו בסדר. סיכמו איתם, ישבו ועדה בין משרדית, ותיאמו ביניהם, יום פלוני, יעבירו את המלך. פעם באו, שואו, איזה רעש, באו עליהם עם אבנים, עם סלעים, טרקטורים, מה לא עשו, חסימות, כבישים, בלגן, רעש. זרקו עליהם אבנים, זרקו עליהם סלעים, מה לא עשו להם? לא יודעים מה לעשות, מה יהיה? עוד פעם. שבו נרגעו הרוחות, עבר חודש, פעם שנייה, שלישית, עכשיו אמרו, נשב, נסדר את העניינים, ובסדרתה אי הבנה, ואיזה צעירים פה הציסו את השטח, אתה יודע, יש תמיד תירוצים. שערי תירוצים לא ננעלו. וקיצור, קבעו יום השלישי. יום השלישי, פעם שלישית, באו לצאת, אלה הציפו את כל השטח, היה שם הנהר, פתחו את סכר דגניה. ומילאו את כל הכבישים מים גובה מטר וחצי. אין יוצא ואין בא. ביריחו סוגרת ומסוגרת. אי אפשר לזוז, מה עושים? ורעש גדול, אוי ואבוי לכם, אם תבואו לכאן, נטביע אתכם במים. מה עושה לכם כך? מה עושה לכם כך? טוב, מה קורה פה? מה יהיה הסוף? כבר הסכמנו, והרב העביר את הספרייה שלו אלינו, וכל יש לנו דירה בשבילו, הכל מוכן, הציוד, הכל, מה? מה אתם עושים? סוף, הסכימו, הרב עבר. אמרו להם, מה קרה? למה אתם עושים להם כך? אמר, תשמעו, אם אנחנו היינו בשקט מעבירים אותו, הייתם אומרים, מי יודע איזה רב זה עושה לנו הרבה צרות, ואנחנו רוצים להיפטר ממנו, ולכן אנחנו הסכמנו להעביר אותו עליכם. אבל עכשיו, שעשינו איתכם מלחמה, שתדעו שזה רב באמת רב. והוא אהוב, והוא, אנחנו רוצים אותו בכל טוב. ורק מה? כיוון שזה, כך זה הסדר של העולם. הוא צריך להתקדם, הוא צריך להגיע מגיע לעיר שלכם, מגיע, אבל שלא תחשבו שאתם, זה אכן. אז אומר המגמיד, עובדה אותה דבר גם פה. באו המלאכים, תחלו לעשות מריבה. הם יודעים שהתורה לא שייכת להם. התורה שייכת לישראל. מה הם יעשו עם התורה, עם כל מה שיש? לא שייך להם, אבאים יש לכם, יצרה יש ביניכם, גנבות, גזלות, כל מיני עניינים, מאיפה? לא. אלא כדי שידעו שהתורה היא חביבה כל כך וקדושה ומוסרים נפשם עליה. אבל ברבי עזרא איתמרי אומר, שמע, פה צריך להבין מה קרה פה, למה היה פה מלחמה ומה פתאום המלאכים דיברו ולמה הם אומרים מה ילוד אישה בינינו. אז אמר אלא ידוע שככה הראשונים עוד כתבו, המלאכים טענו יש הלכה בר מצרה, למשל אתה רוצה למכור שדה או אתה רוצה למכור בית, אתה צריך לשאול קודם את השכנים אם הם מעוניינים לקנות את הדירה. למה? אולי הוא רוצה להרחיב את הדירה שלו ולחבר אותה עם הדירה שלך. הוא רוצה לקנות את זה לבן שלו והוא רוצה שבן שלו יגור לידו. אתה יודע, לעת זקנה יהיה לו מישהו לידו. אז זה נקרא בר מצרה. בן המצר, השכן, הוא יש לו זכות קדימה לקנות את הבית, אבל באותו מחיר שמציעים לך. איזה מחיר מישהו יציע לך? אותו מחיר? כן. זה נקרא בר מצרה. וזה דינה דבר מצרה. באו המלאכים מדין זה, ואמרו, התורה היא אצלנו, חמדה גנוזה, תתקעת דורות, והיא נמצאת למעלה בשמיים. מה פתאום? שתנה הודך, וכתוב פירוש בגמרא, שתנה הודך על השמיים. נתנו בפסוק, אז אם כן, מה אתה רוצה לתת אותה לבני אדם? אז אמר לו, אחוז בכיסא כבודי, ואשב להם תשובה. הם אמרו,
מה ילוד אישה בינינו? כבר בטענה יש שם את התשובה. מה אישה? בהגמרה כתוב באותה סוגיה של דין בר מצרה, הגמרה אומרת שאם האישה באה, זה בבא מציעה קוף ה, שם הסוגיה ארוכה. שם הגמרה אומרת, אם האישה באה ומבקשת, היא קודמת לכולם. למה? מה היחס המיוחד? פתאום אפליה אתה עושה לטובת הנשים? אומר, כן. אין דרכה של אישה לחזור אחרי שדה. זה לא כבוד ולא צנוע. שאישה תלך תסתובב אצל הנדלן, אצל כל מיני מטווחים וכל מיני משקיעים למיניהם, להגיד להם, אני רוצה את השדה הזאת, את השדה הזאת. היא רוצה, ישר אנחנו ניתן לה ונשלח אותה לחיים טובים ושלום. אז כאן אמר, מה ילוד אישה בינינו? זה ילוד אישה, אז יש צד מצד שילוד אישה מגיע לו בלי זכות קדימה למישהו אחר. אז אין כאן דינה דבר מצרה. זה הפירוש שרבי אליעזר הייתה. יש עוד הרבה ביאורים אחרים, אבל זה ככה עליו השלום, כך כתב זכותו תגן עלינו. אומר המדרש, 50 ניסים נעשו לאבותינו מחוץ מה שהיה בים צוף, פה בהר סיני, היה 50 ניסים. מה היה הניסים? אומר, קודם כל, כולם היו חציים, חצי ישראל, היו כולם מקרי נכות. לא היה אז ביטוח לאומי. ולא היה שום איזה, לא פנקס חבר ולא כלום. אז לא היה להם כלום. מסכנים יצאו ממצרים, אחד צומא, אחד היגר, אחד חירש, אחד עיוור, אחד בר מינן. והיו כולם מהחומר ולבנים שעבדו. אמר הקדוש ברוך הוא, איך אני אתן להם תורה לאלה שהם כולם מסכים, כולם נכים, חציים היו נכים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר, כל העם רואים את הקולות, אלה שהיו עברים, פתח להם את העיניים, ראו. אחר כך אילמים היה, ויענו כל העם ויאמרו, כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. היה להם דיבור, כנראה גם הוא היה משם. כן. אז זה ויאמרו. אחר כך היו חרשים, כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. אז כן היו שומעים. וכן זה הדרך. אחר כך היה ביניהם טיפשים, נהיו חכמים. אפילו טיפשים, אלה שהיו טיפשים, פרימיטיביים. נהיו חכמים, שנאמר, יהב חוכמתה לחכימין. אחר כך עשה להם נס גדול, ההר היה, העלה את ההר ועשה כמו חופה עליהם. לכן ישראל קידש אותנו על ידי הלוחות. קידש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. חופה שלקח את ההר והתייצבו בתחתית ההר. עשה, כפה עליהם הר כגיגית. מה זה גיגית? אז היה הר? לא. הוא אומר, זה היה בדולח, תקרא בדולח. אתה יודע מה זה בדולח? זכוכית הכי יקרה בעולם. יותר מקריסטל. הייתה זכוכית בדולח. ואיזה העניין, כדי שהסכימו לקחת התורה, ראו את כל גן עדן. ולא אחד, שבע קומות של גן עדן, שבעה היכלות. הנה אברהם אבינו. וואה, הנה שת בן אדם הראשון. הנה אדם הראשון. הנה יצחק. הנה יעקב, הנה סבא שלי, הנה סבא רבא שלי. כל אחד היה רואה את זה, וואה, ורואה אותם באיזה תלבושת, באיזה פנים, באיזה צהלה, באיזה חוכמה, באיזה עוצמה. וכולם ראו אחד, ראו את כל הנפטרים. ולא רק זה, גם הנשמות שלנו, שאנחנו עתידים לבוא לעולם, ראו אותנו איך אנחנו נראים, צעירים, איך נראים יותר מבוגרים, איך נראים זקנים. איך נראים חכמים, את כל חכמי הדורות, כולם. אז ראו את זה, קיבלו, מה זה שמחה? מה זה נשמה יתרה היה להם? אז אומר, זה היה אחד הדברים העצומים. אחרי זה גם הוריד להם גשם מגן עדן. שנאמר, ככה אנחנו אומרים תהילים, גשם נדבות, תניף אלוהים, חלתך ונלאה, אתה כוננת. ירד גשם של גן עדן, מה יש בגשם הזה?
כל הטעם שבשמיים, שבעולם יש, כל מיני מאכלים, כל מיני משקאות, כל מיני מעדנים, היה בגשם הזה. שנאמר, וית שמיים, וירד, וערפל תחת רגליו. ראו את הכל, וקרא עליהם את השמיים ושמי השמיים, והראה להם, אמר להם, אני אחד ושמי אחד, ובלעדיי אין אלוהים. אז ראו עין בעין, הזוהר אומר, זוהר מבהיל מאוד, הזוהר על הפרשה שלנו כותב, דע, שאין דבר כזה להוכיח שיש השם בשמיים. שום אדם בעולם, שומע? שום אדם בעולם לא יכול להוכיח. אז אלה שאומרים לך, בוא אני אוכיח לך דברים בטרים. אומר, זה רק אמונה בלב. ומאיפה האמונה בלב? אומר רבי שמעון בר יוחאי. אומר, שם כולנו, הנשמות שלנו, כל מי שנשמתו הייתה בהר סיני ועמדה שם, ראתה בעיניים את הקדוש ברוך הוא וקיבלה אמונה בלב, ומזה לנו יש אמונה בשם יתברך. האומות לא היו, אז הם לא יכולים להאמין, לא יכולים להבין את זה בכלל. אבל אנחנו, נשמותינו היו שם בהר סיני, ומשם נשמותינו קיבלו את האמונה. ולא רק זה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? פתח אוצר אחד יש לו. הוא אומר, זו פרשת תרומה, דף קלב, פתח ותלמד שם ותהנה הלילה, או מחר בלילה גם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה כתוב בשיר השירים? כפרים עם נרדים, נרד וחרקום, קנה וקנמון. עם כל עצי לבונה, מור ואהלות, עם כל ראשי בשמים. אומר, תספור אותם, יש לך 13 מינים. כנגדם אנחנו אומרים כל בוקר לקדוש ברוך הוא 13 שבחים. איפה? בהשתבח. כי לך נאה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו ולעולם ועד, שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח, גדולה, גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות. אומר, זה למה אנחנו משיבים לו תודה על השלוש עשרה מיני בשמים. זה סתם, הוא אומר, בשמים, לך תבין מה זה, זה לא בשמים שלנו, זה בשמים, זה אורות שהנשמה מתעדנת בהם שאי אפשר לתאר אותם. אומר, ותספור אותם, כפרים, אחר כך נדרים, זה כל נרדים, זה סוגי בשמים, משקר, זה משקר את המוח. עם כל ראשי בשמים, אחר כך נרד, עוד פעם, נרד, חרקום, קנה, קנמון, כל עצי לבונה זה שניים. לבונה זה הייתה בקטורת, הריח שלה הכי גדול והכי רוחני ביותר, לבונה. אחר כך מור ואהלות, כל ראשי בשמים. אחר כך, וריח הפך כתפוחים, אפשר בשיר השירים, כל זה שלמה המלך אומר ברוח הקודש, וריח הפך כתפוחים, הרב הדודאים נתנו ריח, הפתחים כל מיני גדים חדשים גם שנים, דודי, צפנתי לך, אלה 13. אומר, כל מי שלומד פה תורה, אחר פטירתו זוכה להיכנס לאותו מדור בגן עדן. וזה עדן, מה פירוש עדן? מתעדנת שמה הנשמה באותם 13 מיני בשמים. זה כותב רבי אברהם אזולאי, לכן היה מנהג, תראה המנהג של ישראל, שמי שיש לו נפטר חוץ מכם, תוך 12 חודש, מביא בשמים לבית הכנסת שיברכו עליהם. עצי בשמים, עשבי בשמים, ואם יש גם מיני בשמים, וכן היו הולכים, עומדים בשוק. זה דבר ידוע, אני זוכר כשהייתי ילד, היה במחנה יהודה, היית רואה, עומד לך אחד בשוק, מכאן, אחד מכאן, אחד בשוק הזה, עומדים, וכל מי שעובר, תברך. יש בזה עילוי נשמה גדול מאוד. למה? מה יש בבשמים? הרדב"ז, עליו השלום, רבנו דוד בן זמרה, זכותו תגן עלינו,
היה בדור של מרן, היה זקן ושבע ימים, לפני 500 שנה. הרב של מצרים, היה 3/4 מיליון יהודים תחת ידו. אתה יודע מה זה 3/4 מיליון? חלקם היו אשכנזים. מאשכנז באו למצרים, כי שם היה מסחר, עסקים, עשו הרבה עסקים שם. הזוהר הדבס כותב, אומר, דע שבגן עדן אוכל אין, שתייה אין, לא מעניין אותם. עולם הבא, גמרא אומרת, עולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה. אלא צדיקים יושבים, מעטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה, ושים חלקנו עמהם. זה אומר, לכן שמה מה כן יש, בסמים יש. הוא מביא כמה מדרשים. שיש שמה, למשל, הנפטר חוץ מכם, שהוא עולה למעלה, שהוא בא להיכנס לגן עדן, עומד שמה מלאך, נותן לו 8 בדים של הדס, שבכל בד של הדס, זאת אומרת ענף אחד, יש בו 500,000 מיני ריחות. צבע חשוב, איזה תענוגים יש להם לנפטרים שם שהם עוסקים בתורה. אז זה אותם מיני בשמים שהוציא הקדוש ברוך הוא. הפיחי גני יזלו בשמיו. יבוא דודי לגנו ויוכל פרמי גנב. ככה היה בזמן בית המקדש, בזמן שנתן תורה. לכן זה הטעם, אחד הטעמים, שביום מתן תורה, יום חג השבועות, שמים בבית הכנסת פרחים וכל מיני שושנים שיתנו ריח. יש כמה טעמים. אחד הטעמים זה בגלל זה. למה כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, נתמלא העולם כולו בשמים. אז זה מין תענוג שאי אפשר לתאר שהנשמות נהנות ממנו מאוד מאוד. אז זה כל זה דברי הזוהר, עכשיו אומר אתכם פרשת תרומה. אחר כך, אומר, אין לו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה. אז ידוע שהם מפרשים, קרבנו לפני הר סיני, היה להם זוהמת הנחש של חטא אדם הראשון, בטלה מאיתנו. גויים שלא היו, כך גמרא אומרת, שלא היו בהר סיני, אז נשארו עם הזוהמה שלהם. אומר, אבל מה פירוש קרבנו לפני הר סיני? תשמע כמה מדרגות זכינו. אומר הרבי שמעון, אחד, עד אז היו תחת המזלות. זה, למשל, זה נולד במזל אריה, ההוא בתולה, ההוא נטע מאזניים, וכן זה הדרך. אבל עכשיו שקיבלו את התורה, אין המזל שולט עליו. אין. מעל המזל. אחר כך 2, נהיינו העם שלו. עד אז היינו בני נוח. כולם אותו עם, אבל הוא בחר אותנו לעם בהר סיני. 3, פסקה זוהמתם. זה שאמרנו, היה זוהמה של הנחש, היה בתוך הנפש של האדם. עכשיו, על ידי שקיבלו את התורה, לא. 4, נהיו כמו המלאכים, מדרגת המלאכים, שנאמר, חרות על הלוחות, חירות עם מלאך המוות. מלאך המוות הכל עליהם? לא. מלאכים אין אצלם מיטה, ואין להם שום עניין כמו אצלנו, כמו בני אדם, אז זה חרות על הכל. והמדרגה החמישית הגדולה מכולם, שכל ישראל נהיו אחד, שנאמר, וייחן שם, ישראל נגד ההר. לא אמר ויחנו שם ישראל, ויחן בלב אחד, כאיש אחד. כולנו נהיינו באחדות אחת. ואחרי זה שמר לו, שור וקרן היובל, הם יעלו בהר. איזה יובל? חשובים. זה כדי לתפור את הספר תורה, תופרים עם גידים. ראית את התפר? זה עם גידים. אז זה הגידים. היה עשה 10 גדים, 10 מטרים לכינור של דוד המלך. תשאל כנרים, יגיד לך אי אפשר לנגן בכינור של 10. זה רק לעתיד לבוא. למה אנחנו אומרים הללויה? לכן טוב, אחרי ברכת הלבנה, אומר רבי יוסף חיים, תספור אותם ביד. הללויה בקודשו, גם כל בוקר תעשה ככה. הלו אל בקודשו, הלו ברכיהו זו, הלו בגבורותיו, הלו קרוא גודלו, הלו בתקע שופר, הלו במי וכינור, הלו בתוף מחול, הלו במי מעוגב, הלו מצלצל לשמה, הלו מצלצלי תרועה. זה 10. אך אומר עוד פעם, כל השמעת אלה להלויה, כל השמעת אלה להלויה, למה? יש לנו 12
זה 12 חודשים שאומרים בהם ראש חודש, אומרים הלל. אז זה כל הנשמה. והללויה הראשון מה זה, אומר בעל התורים, זה שנה מעוברת, יש 13 חודשים. זה, אפילו זה רמוז, הכל רמוז. אז זה אומר, זה היה גדים, אז הכינור של דוד, האור של, של האיל, מה עשה ממנו? המעיל של אליהו, אזור אליהו. אליהו הנביא, אנחנו מחכים לו. יאללה אליהו, בוא, תבוא כבר. אז זה אליהו הנביא. אחר כך, הקרניים של העין, קרן הסמלית, תקע בה במעמד הר סיני. וקרן ימין, זה הלילה בעזרת השם. והיה ביום ההוא התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. מי זה העובדים? מי זה? אלא יש 10 השבטים, וגם שאר היהודים שנמצאים בכל 4 כנפות תבל. כולם עתידים לעלות. ואמר עוד דבר אחד, נגיד בשם רבי חיים פלאצ'י עליו השלום, אתמול היה הפטירה שלו, אומר התורה נמשלה למים, יש 10 דברים נאמרו במים, כן, נקדם 10 הדיברות. נגיד אותם בקצרה. אומר מים, מים זה, הם מביאים חיים לעולם, אי אפשר לחיות בלי מים. זה אחד. 2, מה המים מנקים ומתהרים הכל. אדם מלוכלך, מתקלח. אדם תמה חוץ מכם, תובל, נטהר. זה המים. 3, המים עוזבים מקום גבוה, הולכים מקום נמוך. לכן הר סיני, שהוא נמוך מכולם, הוא עליו ניתנה התורה. משה רבנו היה ענב, הוא קיבל את התורה. אחר כך 4, אומר מים, בכל מקום שתלך יש מים. אפילו במדבר. יש בורות, בתוך הבורות, בתוך המים, שמה יש מים, תחפור, תמצא מים. איך הם הבדואים, איך יודעים הבדואים? אפילו סינים כבר, זה לא מה שהיה פעם. אלה הבדואים, הם היו, איך יודעים? הם הולכים על שפת הים, במדבר, איפה יש ים, רואים איפה יש דקלים, דקל. הדקל הוא חייב לחיות על מים. והשורשים שלו, תדע, מגיעים עד 0.5 קילומטר בעומק. אז הם חופרים עד שמוצאים מים. עכשיו עוד דבר, אני זוכר את זה, זה היה אחרי מלחמת ששת הימים, הלכו חוקרים מפה, הלכו להר סיני, למדבר סיני. מצאו שהבדואים שותים מים מהבורות של, שהם מוצאים. עכשיו איך זה יכול להיות? הבור הזה מלא מלריה, דיזנטריה, לא עליכם, קורונה, מה לא? בר מינן, 10 בני האמן שמה. אז בגילו שהם שמים שם במים, הם שמים אלכוהול. וזה שורף כל החיידקים. וזה דברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב, תראה, שים לב בהלכות דעות, שלא ישתה מים לבד, אלא ישים בהם מעט יין, וזה מועיל. למה? לפעמים המים מזוהמים, יש בהם זיהום. אז היין, יין אמיתי, לא יין כזה סקפי של פטל. זה היין, שורף החיידקים. גמרנו, אין החיידקים. אז זה המים בכל מקום נמצאים. אחר כך, עוד מה יש לנו, איפה הגענו? המים, אם אתה רוצה לשמור מים, אתה שומר או בכלי זכוכית או בכלי חרס. אבל אם תשמור בכלי זהב או כסף, תקלקל, טעם לא טוב. אפילו קידוש, יש כאלה לוקח כוס כסף. תקח כוס זכוכית יפה, שים, תעשה עליה קידוש, איזה טעם של היין משובע, תנסה, תחליף אותו. תקנה כוס יפה של חרס או זה, זה יין נשמר שם, גם המים גורמים שם. אחר כך המים גורמים לצמחים, לשמוח, אילנות. ומצמחים הכל. אחר כך מים, כל טיפה וטיפה מצטרפת חשבון גדול עד שנהיה נחל. איך נהיה נחל זורם? הולכים לראות כעת נחלים זורמים בגולן, יודע איפה. מאיך נהיה נחל הזה? זה פשוט גשם ירד
טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ונהיה נחל נהר גדול. תראה, הכנרת עולה ותעלה עוד בעזרת השם, פקסת ענם של הפלסטינים. דווקא יהיה לנו כנרת מלאה על גדותיה, עד שהדגים יעלו על העצים. אל תדאג. אחר כך, חכה, לא גמרתי עוד. אחר כך מים, מקבלים בחינם. עכשיו אתה הולך למסעדה, על מים אתה לא משלם. אני לא יודע איך החוקים היום, אבל ככה זה. מים אתה יכול לקחת חינם, לא צריך לשלם על מים כסף. ועוד דבר יש, רבי חיים פלאצ'י כותב, אומר, כל דבר לא נעים לבקש. כשאדם רוצה לאכול, או נגיד, עלה כעת חדר המדרגות, אתה יודע, יש כאלה שגרים באיזה בתים, אז קומה ראשונה אתה מריח ריח של עוגה. קומה שנייה, ריח של לטקס, זה ערב שבת. קומה שלישית, ריח של החמין. קומה רביעית, ריח של דגים. תעלה עוד קומה, כל קומה יש איזה ריח. אז מתבייש להגיד, תן לי משהו לטעום. אבל הוא אומר, מים לא מתביישים, דופקים, תן לי מים. אומר אותו הדבר, תורה. תורה אסור להתבייש לבקש ללמוד תורה. תלמד אותי. זה מותר לבקש. אחר כך אומר, מים ניתנים חינם, לא צריך לשלם עליהם. ועוד, בכל מוצר בעולם יש מים. הנייר הזה של הספר הקדוש, יש בו מים. בשולחן יש מים. אין דבר בעולם שאין מים. בגוף של האדם, אתה יודע כמה אחוזים מים יש? 70% לפחות. לכן תשתה ותשתה. אז זה בעזרת השם, נזכה בעת הגואל במהרה בימינו. ונשתה מים של המשיח. ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים. ויהיה נחל, ועל הנחל יעלה על שפתו. מזה ומזה. ויהיה פריו למאכל, ועלה הוא לתרופה. יראו עינינו וישמח ליבנו במהרה בימינו. אמן. התפללו לרפואת שמאי שמואל בן גוהר רחל, אין נא רפא נא לו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות